שלום לכולם, צופות וצופי ללא צנזורה היקרים והיקרות, עוד משדר מיוחד לאור המצב, ועכשיו עם טהר. שלום לך טהר, מה אתה יכול לומר היום מהלב שלך? שלום לך מיכאל, אחלה תוכנית יש לך. תודה. מה יש לומר? יש לומר ש... יש יותר מדי משחקים שאנחנו האנשים הקטנים לא מעורבים בהם, וגם לא מעניין אותנו להתערב. אתה מבין? זה יעני זה עסק של אחרים. זה כמו שתגיד זבוב ושור רבו ביניהם. מה אני קשור? אני מרגיש שאני בן אדם אחר, בממד אחר, בחי את החיים שלי, לא מזיק לאף אחד, מצד שני לא מרגיש שאף אחד מזיק לי. אולי אני לא רוצה גם לראות כאן, לא יודע איך זה, אבל חי בשלום עם עצמי ועם הסביבה. זהו, לא... לא מתערב, נגיד לי, התהפך את העולם, הזבוב רצח את השור, וזה, מה אכפת לי? מה אכפת לי? הם יש להם את העולם שלהם. אהה, אוקיי. עכשיו תגיד, אני רואה שאתה יושב באוטובוס, אז אתה מעין, אתה בטח נתקל בציבור הרבה, אנשים שעולים לאוטובוס. אז תגיד, איך מתייחסים אליך? איך מתייחסים אליך הבאי האוטובוס? מתייחסים אליי כמו שמתייחסים אליך. הם אנשים מתייחסים למי שמתייחס אליהם טוב. וואי, יש כאלה מתייחסים טוב בחזרה, ויש כאלה מעל ומעבר, מתייחסים יותר מדי טוב. יש לך דוגמה? יש כאלה שאני מתיידד איתם. הנה, רק הרגע עלו איתי שתי נוסעות, ילדות, יעני, 17, 18, אז הורדתי אותם באיזה בית מלון, עכשיו בחזרה עלו איתי עוד פעם, ויש, פתאום יש צחוק ובדיחה על זה שהם עלו איתי עוד פעם, וזה, זה, אני... לא קשור לכלום, רק הרצון לתת יחס טוב, אז אתה מקבל בחזרה. אין פה כללים. כן, יצא לך, יצא לך, אבל... אתה רוצה להיות רע, אתה תקבל יחס בהתאם. כן, אבל תספר סיפורים מהשטח, אני מבין, עוד אנשים שעלו לאוטובוס, תספר עוד דוגמאות, איזה יחס קיבלת, ואולי דווקא מאנשים שאולי... עולים איתי כל יום עובדים, עובדי בית מלון, עולים איתי עכשיו בתקופה האחרונה אחרי המקרה הזוועתי, עולים איתי הרבה מתושבי הדרום, תושבי העוטף, שהם חבל על הזמן. يعني אנשים מה זה טובים, מה זה מתייחסים אליך יפה, וגם יש מלא ערבים עובדים בבתי המלון, רואים איך אני מתנהג עם האנשים, ורואים איך אני מתייחס עם הנוסעים ללא הבדל, והם מבסוטים ממני, כי אני מתייחס אליהם גם אותו דבר, באהבה. אתה מבין? איך הם התנהגו אליך, תושבי העוטף, איך הם התנהגו אליך באהבה? אתה יכול להגיד ספציפית מה הם אמרו, מה הם עשו? יש אחד שנסע איתי יותר מפעם אחת. עכשיו, כל פעם שהוא עולה לי לאוטובוס, הוא לוחץ לי את היד. הוא יודע שאני ערבי. הוא עבד בבניית אוטובוסים,
חברה כמו מרכבים, נקראת הארגז, מקווה שהוא יראה את זה, אם אני אראה אותו, אני אשלח לו את הקישור. וואי, איך ישמח, כל פעם התיידדנו כזה. הוא עולה כל הזמן עם אשתו והילדים. אתה מבין? ויש עוד אחד שעלה איתי כבר יותר מפעם, אומר לי בשורות טובות במשיח וזה, זה לפי האמונה מה שהוא מאמין, ואני אומר לו אמן אמן, אני לא יודע על מה הוא מדבר, אבל בסדר. מדהים. אוקיי, אז באמת אני חייב לציין שאני גם כל ערבי שאני רואה שעובד בארומה או בתחנת דלק, אני בא לוחץ לו את היד ואומר לו תודה אחי היקר שבאת לעבודה, אני אוהב אותך, אנחנו ביחד, אנחנו עם אחד, ואני רואה את התגובות שלהם של שמחה ושל חיוך ושל תענוג. אז אני רואה שאני לא היחידי, ואני שמח מאוד לראות שעוד אנשים בארץ עושים את זה, וחשוב להם להפגין לאחינו ואחיותינו הערבים את זה שאנחנו ביחד, ושאנחנו, זה אפילו לדעתי זה רק קרב בין הערביי ישראל ובכלל, לא רק ערביי ישראל, אני רואה ערבים מסעודיה שמעלים כל מיני סרטונים שמגנים את המקרה, ואתה פתאום רואה שכאילו אני מרגיש שהמון המון ערבים שבכלל לא היה לי שום קשר אליהם, אני מרגיש יותר קרוב אליהם. יש לי מה להגיד לגבי זה, תדע לך שאתה אחד האנשים שעודדת אותי לצאת מהקופסה, לחשוב מחוץ לקופסה. מה הכוונה? לא יודע, זה מעודד. יעני, אנחנו גדלנו, תזהר זה ככה, תזהר זה ככה, זה אנחנו לא כאלה, הם לא כמונו, אתה מבין? פתאום, ואני לא מאמין בזה, ביני לבין עצמי, שהתחלתי לראות את התוכניות שלך, ראיתי ש... הנה, יש עוד אנשים ככה. אז הפסקתי להתבייש בזה. קודם התביישתי בזה להגיד שאני לא רואה שום דבר רע בצד השני או בצד הזה, אבל... לא יכולתי להתבטא. כן. אתה מבין? כן. פתאום אני רואה אותך עולה וללא צנזורה, וזה לא עכשיו, זה בתקופת הקורונה, שמישהו דיבר חוץ מהתקשורת, אז היו אומרים עליו אהבל מטומטם, הוא חי בסרט, אתה מבין? לכן לא היה לנו כוח להתבטא כמו שאתה ואני עכשיו מתבטאים. אתה מבין? מבין. מדהים, תודה רבה, אני שמח שבאמת מצאת הערך בלא צנזורה. עכשיו שוב אני חוזר למצב ולאירועים, אז איזה תובנה יש לך שאתה רוצה לשתף? או תובנות? אני רוצה לשתף משהו חשוב מאוד. זה לדעתי לפחות. לגבי אנחנו בריאה. מישהו ברא את כולם באותו סיסטם. אלוהים ברא אותנו. וברא אותנו וזהו. ונתן לו את החופש המלא. נתן לנו את החופש המלא. הרי אם הוא היה רוצה לייצר אנשים שלא יעשו עוונות, היה יצר מלאכים. הם לא עושים עוונות. לא עושים בכלל. עושים מה שהשם אומר. אז הוא רצה השם לברוא משהו שגם עושה עוונות וגם מבקש סליחה, והוא סולח לו. ככה אני יודע. אז המסר הזה, נפסיק להסתכל לאחד לשני כמו שמישהו רוצה שנסתכל. אתה מבין?
מסתכל אחד לשני, כמו שאני רואה אותך, אני לא מעניין אותי מה הוא אומר עליך. מה אכפת לי? אני איתך בסדר? זהו, שלום על ישראל. מה צריך לשמוע מזה ולפתוח ערוץ ככה? מה זה ענייני? הערוצים האלה של החדשות וזה, זה לא בשבילנו, זה בשביל הפוליטיקאים, בשביל האנשים מבינים עניין, אתה מבין? לא בשבילנו. יש לנו דברים יותר טובים לעשות עם הזמן היקר שלנו פה, ברוך השם. אוקיי, האם יש לך עוד איזה תובנה שאתה רוצה להגיד לפני שאנחנו עוברים לעניין הבריאות? זהו, אז נסתכל אחד על השני ונוהב את האחד השני, לבוא לשני מתוך אהבה, וזהו. מדהים. וזהו. אין לי שום שנאה. למה? מה יש? מה קרה? לגמרי. אוקיי, ברור. עכשיו אתה אומר שאתה שומר לחיות בריא. אתה בעניין של בריאות, גם אני בעניין של בריאות. מה אתה מתכוון? בוא תספר. פשוט לימדו את הרופאים לא לרפות, לימדו אותם למכור תרופות, וגם חשבתי שאני היחידי בדעה הזאת. פתאום שמעתי דוקטור ארי אבני והרבה גם שגרם לי לפתוח על הרבה רופאים גם בערוצים ערביים ביוטיוב, שהם מדברים אותו דבר. הם לימדו אותם למכור לנו תרופות. עם כל הכבוד להם, אין לי נגד אף אחד שום דבר, אבל זה מה שהם למדו, והם עושים את זה בצורה טובה, אבל הם מוכרים תרופות. אני אז נמאס לי, כי אני כל הזמן קניתי תרופות ולא עזרו לי. אז ברוך השם התחלתי לפתוח מחקרים, ללמוד פה, ללמוד שמה. אחרי שלמדתי ולמדתי מה לאכול, מה לשתות, מה לא לשתות, מה לא לאכול, אז פתאום הרגשתי יותר טוב. לקחתי תרופות לבלוטת התריס, לקחתי תרופות ללחץ הדם, רצו לתת לי תרופות לקוליסטרול. אמרתי, מה, אני עוד מעט הולך עם סל של תרופות, אני לא רוצה את זה. אז התחלתי ללמוד תזונה נכונה, והתוספי תזונה עזרו גם, ברוך השם, ויתרתי על התרופות של לחץ הדם, ולחץ הדם הוא סדיר, תקין, שכל רופא תשאל אותו, אם אתה לוקח, הוא אומר לך, אם אתה לוקח לחץ דם, אתה תיקח את זה לכל החיים. ככה אמרו לי. כן. והנה עובדה. כתוב לי תרופות לחץ דם בקופת חולים, ואני כבר 4 שנים לא נוגע. מה עוד? ובלוטות התריס גם לא נוגע. למדתי גם לקחת יוד, אשווגנדה, אשווגנדה אפטוג'ן, זה כן משהו משווה את האפטוג'ן. לא מכיר אפטוגן, מה זה? לא יודע מה זה. זה מין תוסף כזה, תוסף שהוא אם יש לך נגיד THS גבוה הוא מוריד אותו, אם יש לך נמוך הוא מעלה אותו. אז מאזן, הוא מאזן את זה. מאזן, סליחה, זה המילה. כן. מאזן. אוקיי, כן, אז מאזן. זה עשית, מה מכת תזונה, אתה אומר שאתה החלפת, איזה תזונה אתה, מה אתה אוכל באופן כללי, אתה טבעוני, צמחוני, מה? הצלתי את הסוכר,
הפסקתי את הסוכר קודם כל, הלכתי על תוכנית הקיטו, דיאטת הקיטו, למשך 8 חודשים. עכשיו שיצאתי מהקיטו, גם כן שמרתי על תזונה נכונה. אבל ב8 חודשים של הקיטו, ירדתי 25 קילו שהיו מיותרים, ובלי לפגוע בשום דבר, מה שעזר לי גם לבלוטת התריס לחזור לעבוד, הרי זה קיטו עם צום. צום לסירוגין. צום לסירוגין, עד כדי שאכלתי פעם אחד ליום, פעם אחד, וגם לא הייתי רעב, רק אכלתי בגלל שאני למחרת צריך לעבוד. לא הייתי רעב אפילו, יכולתי להמשיך לעוד יום. כן. אבל זה מה שהיה לי בקיטו, וזה עזר לי להתפטר מהתרופות של בלוטת התריס, ולחץ הדם מקודם התפטרתי בהתחלה. כן. התפטרתי מזה. לוקח תוספים שפותחים את העורקים, כמו ויטמין D, כמו קיין פפר, מכיר את זה? פלפל טיין, פלפל קיין, משהו כזה. פלפל קיין, וואו, זה נפלא. זה, אין, הלב, עשו לי בדיקה של הלב, כאילו שגרתית, בגלל שאני בגיל 65, אז עשו לי בדיקה, הכל בסדר. אמרו לי, לא, תלך תעשה בדיקה, שאתה בתנועה, במאמץ. הלכתי, עשיתי הכל תקין 100%. מדהים. ברוך השם, אין כלום. מעולה. אז זה... וזה גם גרם ללחץ הדם לרדת. בשעה טובה. יפה. אז בוא נראה, אז דיברנו על המצב, דיברנו על על הבריאות, האם יש לך ככה איזה מסר לסיום? במה אתה רוצה לסיים? מה אתה רוצה להגיד לסיום? וואו, תכירו את עצמכם. כל האנשים, שקודם כל, במקום לראות את זה, ולראות את השני, ולהסתכל על ההוא, ואתה לא רואה את עצמך, אתה אפס מאופס. קודם תסתכל על עצמך, תאהב את עצמך, תלמד את עצמך, תראה מי אתה. אחרי זה, תראה מי מתאים שתהיה איתו. וזהו. אתה לא צריך להכיר את כולם, ללכת עם כל אחד שהוא צועק וזה. תכיר את עצמך, תאהב את עצמך, תחיה את החיים שלך, ואתה בגן עדן. אתה לא צריך יותר מזה. מדהים. מדהים ביותר. אחלה מסר לסיום. טייר, נהניתי מאוד לדבר איתך, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה לך. בבקשה, אתה לא פחות מדהים. תודה, בהצלחה. תמשיך, תמשיך, אוהבים אותך. אני ממשיך, תודה רבה, ולכן צופות וצופים יקרים, נתראה במשדרים הבאים, תודה רבה שצפיתן וצפיתם, ללא צנזורה.